מקדשת עירום בשבילי קודם כל היא אהבת הארץ. אהבת הארץ היא בגלל שבאים להן הכנרים מכל העולם, כולם חווים את החוויות של הקיבוץ וכולם חוזרים מהארץ כשגרירים של ישראל בארצות שלהם. אני מרגיש שזה, קשת אלון זה מה שאנחנו. אנחנו הפכנו, פרויקט הזה הפך אותנו. זאת אומרת, זה איזשהו מיזוג קרה, שאני לא רואה את החיים בנפרד מקשת אלון. קשת אלון is, for me, really is like a big, wonderful, warm musician's family. קשת אלון היא חלק מחיי. היום האולם המרכזי נקרא על שם בעלי זיכרונו לברכה, שהוא היה יושב ראש קשת אלון במשך שנים רבות. קראנו את האולם על שמו לזכרו, וזה כמובן קישר את כל המשפחה למקום בעבותות. כמובן שכל זה לא היה קורה בלי אנשים נפלאים, תורמים, ידידים בארץ, בעולם. מוזיקאים, חברי קיבוץ, אנשי עמותה, באמת זה בזכות כולם. אנחנו שמחים שאנשים חוזרים הנה והם חלק מהמשפחה. העבודות שעושים בכפרים הערביים, כמו בית ג'אט, כמו העבודה עם נצרת, מרגשת מאוד ומאוד חשובה, כדי שיכירו בעולם כולו שישראל היא לא רק מלחמות, היא לא רק פוליטיקה, אלא שבעצם קורים דברים כל כך נפלאים כמו עבודה בקשת אלון. הדבר היפה פה, שכנרים מכל העולם מתאספים פה, מדברים שפה אחת, מוזיקה, ללא הבדלי דת, גזע או מין או לאום. כולם מבצעים מוזיקה, כולם חיים מוזיקה פה, במרכז למוזיקה קשת אלון בצפון. קשת אלון is the place full of inspiration, love for music and friendship, and the friendships you make here last a lifetime. Keshet Elon means two things. It means home, means family. It is where we show the world what Israel is all about. So I'm very happy and privileged to experience the beauty of this festival. And I'm so delighted that our donors help us to make this possible, to make us come here to this place, create music together, as a family. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy. Shukran kteer. Muchas gracias. Kup sawas najan. Большое спасибо. Kamsahamnida. Arigato gozaimasu. Merci beaucoup. Duze dziękujemy. Danke schön. Obrigada por tudo. Thank you very much. Toda rabah.